המשפיע שהייתי הולך אליו, שבכל זאת היה, הוא היה דמות גדולה, ראיתי אותו פעם, והוא, אני מסתכל, הוא היה בעצמו אישיות, זאת אומרת, לא, היה אישיות שלא, לא איש כזה שרואים עליו לכלבי עוד, אבל אישיות מאוד, מאוד מרימה, מבחינת השם, לרוגש אותה, אז אתה מרגיש משהו עובד, אתה ראית. והוא, היו כל מיני דברים עליו. בניגוד לאנשים עצמים שהיו שם בסביבתו, זה היה מפורסם, אצל החסידים וחסידי חב"ד, בניגוד לחסידים אחרים. חסידי חב"ד היו, איך להגיד את זה, היו בכל מיני מקומות לא נוהגים במה שקוראים לזה בעדינות הלשון. חסידים אחרים זה לא היה שייך, אבל חסידי חב"ד לא נהגו בעדינות הלשון, רק לשם הסיפור. אספר לכם, יושב שם הדוד שלי, היה יהודי שגדל בתוך הסדר ובתוך הסדר מצד המשפחה, מצד גזרי וחיזה, וזה היה חלק מנשמתו. הוא היה פעם בשמחת תורה וחבל, בשמחת תורה וחבל, ויש שם גבאי ועוזר וזהו, ואתה יודע, זה שקורא את המשבר, כן, והגבאי קוראים בפי שהוא קראו לו, הוא עלה לתורה בספר התורה, וזה בעבור, כן, הוא בעבור שלא יהיה פי צדיק, כן, זה במקום קדוש, בתוך בית הכנסת, ספר תורה פתוח, ספר תורה פתוח, כן, ממש ספר תורה פתוח, הגבאי אומר את זה בשלוות נפש גבורה, כן, בלבד שלא יהיה. עכשיו זה סוג הזה, עכשיו, אז זה דווקא רב שלום החיים, הוא לא היה נוהג בזה, הוא לא עשה את זה, אחרים שהיו מדברים לבני אדם, אז השתמשו במה שקוראים לזה בגרגרים. ואמרו למישהו, אני זוכר, שמעתי דברים כאלה, זה היה, זאת אומרת, איך לקרוא לזה, אני לא רוצה לצטט, מישהו שהיה, הוא היה חכם, אבל לא היה ולא צדיק, שכל מילה הסיר לילה ולא ריק, כן, כן. אבל הוא לא היה בזמן בניסן הזה, הוא היה עושה את זה, מה שקוראים לזה, עם גסבלים שמנתח, כן. אז הוא היה מטפל במישהו, לא היה משתנה כדי לדבר. אחרי זה היה משאיר בן אדם, כמו שחותכים אותו ככה. קודם חיתוך אחד, אחר כך חיתוך שני, אחר כך חיתוך שני, ואז אתה מרגיש שפשוט, הוא הוציא לך כמחיבר, הוציא לך את השקט, הוציא לך את זה, והכל בשקט, בלי שום מילה, זאת אומרת, הכל בעדינות, זה היה משהו כזה, מאוד, מאוד חריף, אבל בלי שום גזות הנראית לעין. ואני זוכר אותו, אז כל זה אני מספר, מישהו היה, אני מספר לכם עוד הסיפור עליו שסיפרתי כבר כמה פעמים. זה היה גם כן התוועדות של חסידים. הוא ישב בראש, ושתו לחיים, וכל פעם, הוא ישב בראש. ושתיים כולם לחיים. היו שם עלי האחרונים, מהאנשים, ועם כולם הוא שתה לחיים. כל אחד הרים עם כוסית, אבל הוא שתה גם כן. הוא שותה והוא שותה. עכשיו תבינו, הוא שתה כנגדו. לקוניה, קוניה, לבירה, בירה, לבודקה, בודקה. וכך, 80 אנשים שלא נשארים בעד פעם אחת. הם שותים. והוא שותה כנגדה. עכשיו רק כדי שתבינו שזה לא היה בדיחה, הוא השאיר אותי לידו. מאיזושהי סיבה, אולי רצה לרדת עליי, אולי לא היה לו זמן לזה, אבל הוא השאיר אותי לידו. והייתי די צעיר, אז כן, הוא השאיר אותי לידו, היה בינינו בקבוק וודקה, והוא שתה רק איתי. זאת אומרת, נוסף לזה שהיה שותה לחיים עם כולם, זה היה נתון.
טיפול מיוחד, לשתות את זה. עכשיו, לפחות הבקבוק אחד הלך. בין רק בין שנינו, לא היה אף אחד של אדם את זה. אני שתינו את זה. עכשיו, אחרי כל זה... בחיים, בחיים. הדבר המדהים היה, שהאיש קטן, אני לא יודע כמה, אבל בתי בקבוק זה לא מוקים, שכל המטעות בתערובת, הוא לא חשש, הוא לא חשש למה שאומרים, שכשמעבים מטעות, הם מוקים יותר. או שהוא לא היה אכפת לו בזה. הוא שותה, תראה את הדברים האלה. הוא שותה. זה היה אחד הדברים. הוא מצד אחד היה, פונה אל הקהל, עוד שיקור. אחד היה מסורד, אלה שהיו, היו מתחת לשולחן, או הם יגלו במקומות אחרים. זה מעשה שהיה, כן, הם היו מתחת. והוא עדיין ישר. ואני זוכר אותו באותו בוקר. היה נראה כאילו שזה בוקר. היה הוא ישן טוב בלילה, הוא קם בבוקר, לעבוד לך תורם. הוא יכול להקרים אותה עם הבוקר. אבל לא, לא, לא על זה אני מספר, שזה באמת היה היכולת של השליטה הזאת, שבאדם, זה כמות הדין.